שלום חברים, אני יושב במטבח ואני בונה את הקורס שדיברתי עליו. הוא הולך מצוין, יהיו בו המון מודולים, זה יעבור על כל החומר וייתן הזדמנות מעולה לכל מי שרוצה להתחיל לבנות אפליקציות. אבל החלק המעניין הוא שבזמן שעשיתי מחקר, גיליתי שיטה חדשה להרוויח מאפליקציות, שיטה שאפשר להרוויח ממנה לא מעט כסף, היא קשורה ישירות לווירליות, ואני יכול להגיד לכם שהכסף שתעשו לא קשור לאפליקציה. זה משהו ממש מדליק, אז בואו נראה. טוב, אז אני עובד כרגע על הקורס המקיף של איך בונים אפליקציות ואיך מרוויחים מהם, ועבדתי על המודול שמדבר על ויראליות, איך גורמים למשחק להיות ויראלי ולהתפשט. המשחק האחרון שאני זוכר שהתפשט בצורה דרמטית, שהוא לא משחק שאיזה מגה חברה פיתחה, אלא זוג נשוי מהבית, זה טמפרן. אז אין דרך טובה יותר ללמוד איך להיות ויראליים, מאשר להסתכל על מה אנשים אחרים עשו והצליחו. עכשיו בינתיים יצא גם המשחק טמפרן 2, אני שאלתי בפייסבוק אם מישהו הוריד, הזדמנות מצוינת לכולם, בואו תצטרפו לפייסבוק שלנו, קוראים שם דברים יפים. אז כשחקרתי את המשחק טמפרן, נכנסתי לדפים, ובחנות שלו ראיתי משהו מדהים. בחנות ניתן לקנות מטבעות בדולר, לקבל 2,500 מטבעות, ב$5 25,000 מטבעות וכו'. המחיר המינימלי לקנייה של פאוור-אפ זה 250 מטבעות. כלומר, אם אתם רוצים לקנות משהו, הדבר הכי זול זה 250. ועכשיו תראו פה למטה, תמורת לייק בפייסבוק, תקבלו 250 מטבעות. אוקיי? אז מה אתם חושבים קרה? האנשים רצו לקנות את הפאוור-אפ, נתנו את הלייק בפייסבוק וקיבלו את המטבעות. בדקתי גם בטמפרן 2, אוקיי? מה קורה? וגם שם הם עשו את אותו דבר. הם נתנו אפשרות לתת לייק בפייסבוק, והם נתנו אפשרות לתת לייק בטוויטר. אוקיי? בתמורה לזה, אתה תקבל 1 ג'ם אם תיתן לייק בפייסבוק, ואתה תקבל, אני לא זוכר כמה, מטבעות זהב אם תיתן לייק בטוויטר. עכשיו, כמה הדבר הזה אפקטיבי, אתם שואלים? בואו נראה. נכנסתי לדף פייסבוק של טמפרן. בינתיים הם שינו את התמונה לטמפרן 2, וזה ברור. בדף הזה יש 6.5 מיליון לייקים, אוקיי? זה 6.5 מיליון אנשים שנתנו לייק לכרטיס שלהם. עכשיו, מה זה אומר הלייק? כשאני נותן לייק, גם החברים שלי רואים את הלייק. וכשהם רואים את הלייק, הם נכנסים לראות על מה נתתי לייק, והם גם נותנים לייק או מורידים את האפליקציה. עכשיו הנה החלק המעניין. אתם רואים את החלק הזה? אוקיי? אלה לינקים למשחק, טמפרן. כך שאני נכנס לפייסבוק, אני אומר, וואו, משחק נהדר, אני גם יוריד אותו. מקליקים על הלינק, אוקיי? You are being redirected, ומגיעים לדף של iTunes. ואפשר להוריד. עכשיו זה יכול לקרות דרך האייפון, ואז אתם מגיעים ישר לחנות, או דרך המחשב, ואז אתם עוברים או ידנית לחנות, או שאתם מורידים את זה באייטיונס למחשב, לא משנה. העיקר שהגעתם לדף הורדה. אבל שמתי לב למשהו מאוד מאוד מעניין. בואו נראה שוב פעם. כשאתם לוחצים על הכפתור הזה, שימו לב לקישור, זה bit.ly. ביטלי זה שירות לקיצור כתובות. כלומר, במקום שהם ירשמו את כל המשפט הארוך הזה, הם מקבלים לינק ישר, קצר, כל אחד יכול להירשם, זה שירות חינמי, מאוד מגניב. עכשיו, מה שקורה עם השירות הזה, זה, שימו לב, אם אני אקח את הלינק הזה, ואני אפתח אותו בבראוזר, בדף דפן, ואני אוסיף פלוס בקצה, אוקיי? פלוס. אני אגיע לדף ביטלי שלהם, ואני אוכל לראות את כל ההורדות שהם קיבלו, או יותר נכון את כל ההקלקות. אז אנחנו נמצאים בדף של טמפרן, לחצתי על טוטל, סך הכל הלינק הזה מהפייסבוק, אוקיי? הלינק הזה של טמפרן הביא להם 2,857,409 הקלקות, אוקיי? עכשיו אתם שואלים, אוקיי, זה 2 מיליון, בוא נגיד 3 מיליון הורדות, אבל יש להם 6.5 מיליון לייקים. אז אני טוען דבר כזה. אני טוען
שמתוך כל אותם אנשים שהורידו את האפליקציה ונתנו לייק, הווירליות נתנה להם את התוספת של 3 מיליון הקלקות. כי אין שום סיבה למישהו שנתן לייק בתוך המשחק, להיכנס למשחק אחרי זה, ועוד פעם להקליק על הלינק הזה. אתם מסכימים איתי? כי כבר יש לו את המשחק, אין לו, הוא כבר היה בדף הזה, הוא הוריד את המשחק. אין שום סיבה שבן אדם שהוריד את המשחק ונתן לייק, בעבור אותם מטבעות דרך אגב, ייכנס לדף פייסבוק ויקליק. אז מדובר פה בתוספת של 3 מיליון הקלקות, שרובם ככולם יתורגמו להורדות, אוקיי? מספר מטורף. אבל זה לא החלק המעניין, או זה מעניין, אבל לא הכי מעניין. כשלוחצים על הקישור, אני שמתי לב שיש פה לינק שאומר You are being redirected. ראיתם? בואו נלחץ על זה עוד פעם. עכשיו, אני מטבעי אוהב לחקור נושאים, ואני שאלתי את עצמי, אם הקישור הזה מוביל לדף של iTunes, למה יש עוד redirect? redirect זה אומר שהקישור הולך לאיזשהו אתר או שרת, ומשם הוא מעביר אותך לדף של iTunes. אז עשיתי פעולה מאוד פשוטה. אני לחצתי על הקישור, ועצרתי אותו באמצע. בואו ננסה שוב פעם. אוקיי, לחצתי על סטופ. עוד ניסיון אחד. סטופ. אוקיי, ועצרתי את הדף הזה באמצע. לקחתי את הדף הזה ועשיתי עליו צפה במקור הדף. זה מה שנקרא view source. זה מה שיש בדף שאחר כך עושה את ה-redirect. אז הגענו לדף הזה. בדף הזה, שימו לב, זה החלק שעושה את ה-redirect. כלומר, מגיעים לדף הזה, פה יש להם גוגל אנליטיקס, שזה שירות סטטיסטיקות שמודד להם בנוסף לביטלי כמה הקלקות היו, אבל יש את הלינק הזה, אוקיי? עכשיו, אני לא הכרתי את הלינק הזה, ואני שאלתי את עצמי, למה יש פה בעצם לינק נוסף שמפנה לחנות של iTunes. אתם רואים, הנה הלינק של iTunes אחרי זה. כל זה הלינק של iTunes, של החנות. לקחתי את הלינק הזה ובדקתי מהו, אוקיי? רשמתי בגוגל what is. הלינק הזה שייך לתוכנית אפילייט שנקראת לינקשר. אופה, מתקדמים. מה זה לינקשר? עשיתי עוד בדיקה. בואו נראה אם שמרתי את זה. אוקיי, לינקשר אפל קומישן. בדקתי מה זה הלינקשר הזה, מה זו התוכנית אפילייט. והגעתי לאיזשהו דף של מישהו שמסביר מה זה. ושימו לב, הלינק הזה בעצם נותן לבעל הלינק 5% מכל קנייה של מישהו שיקליק עליו. כלומר, מתוך, אמרנו, 3 מיליון איש שיקליקו, אם מישהו מהם יקנה משהו באפל, בלי קשר למשחק, אם הוא יעשה in a purchase, אם הוא יוריד מוזיקה, אם הוא יוריד ספר, אם הוא יוריד משחק מן הסתם, הוא יקבל 5% מהשווי של זה למשך 3 ימים. כלומר, במשך 3 ימים האייפון או האייפד שהקליקו על הקישור מסומנים, וכל קנייה שנעשית דרכו במשך 3 ימים מקבלים על זה עמלה. עכשיו, 5% זה לא הרבה, אבל כשיש לכם 3 מיליון איש שהם מרוויחים עליהם 5%, הסכום הזה מטורף. אז הנה עוד דרך לעשות כסף. כאשר אתם מקדמים את האפליקציה שלכם, אל תיתנו לינק ישיר לחנות של iTunes. תפתחו תוכנית שותפים בלינקשר, אוקיי? אני עשיתי את זה כבר. אחרי שיאשרו אתכם, אוקיי? אתם עושים join. אחרי שיאשרו אתכם, תבחרו את תוכנית השותפים של אפל ותתקדמו משם. ברגע שאתם תיתנו לינק, את הלינק שהם ייתנו לכם, של לינקשר ייתנו לכם לחנות של אפל, אוקיי? שזה לינק שהראיתי לכם, אמור להיראות משהו כמו click.linksynergy.com, איזשהו ברדק, אתם מעתיקים את זה מתוך לינקשר, אתם תקבלו 5% מכל קנייה שמתבצעת דרך האייפון או האייפד, בעבור המשחק בעבור כל דבר בחנות, ורק מהסיבה
שמישהו הוריד את המשחק שלכם, אפילו אם הוא חינמי. לדעתי זה מדהים. בקיצור, אנשים, אני מאוד מציע לכם להמשיך ולצפות בווידאוים. אני ממליץ לכולם להיכנס לפייסבוק, להיות חברים, יש המון מידע שאני משחרר שם. שמחתי לחלוק את זה איתכם, ונתראה בווידאו הבא. להתראות.